כבר, כמו שפנינו לנציבת זכויות האדם שהייתה אצלנו באוהל ולשאר הגופים. פעילים עכשיו, תושב שלומי בן 70 שהפעיל עם אשתו גן ילדים, חשוד כי אנס ארבע ילדות בגילאי 3-4 בעת שהסיע אותן מהגן. בדיון שהתקיים היום בדלתיים סגורות בבית משפט השלום בקריות, הוארך מעצרו של החשוד עד ליום שני. ולעניין אחר, נמשכות פעולות המחאה נגד גל ההתייקרויות במשק. עשרות מפגינים מארגוני הפורום החברתי בישראל מחו בצהריים בחיפה נגד הגזרות הכלכליות האחרונות. כתבנו מוניב פארס מוסר כי המפגינים דרשו מהממשלה לחזור בה מהחלטותיה וציינו כי אם לא יעשה דבר, יוחמרו צעדי המחאה והמונים יצאו לרחובות. ראש הממשלה אומר לנו שמצב המשק בצמיחה, שהמשק פורח. אז למה האנשים אלה מה לאכול? מה אכפת למספרים? תגיד את זה לאישה שאין לה מה לתת לילדים שלה לאכול. הקטל בכבישים. בשתי תאונות דרכים שהיו הבוקר בכפר מרר בגליל, נהרג רוכב אופנוע ונפצעו חמישה הולכי רגל. אחד מהם נפצע פצעים קשים ופונה במסוק לבית החולים רמב״ם בחיפה. בתאונות דרכים נהרגו השבוע 10 בני אדם ו-11 נפצעו פצעים קשים. מתחילת השנה נהרגו בכבישי הארץ 60 נוסעים והולכי רגל. עשרות אנשים התאספו הלילה במרכז החלל קנדי בפלורידה כדי לצפות בשיגור ההיסטורי של מעבורת החלל הוותיקה דיסקאברי. המעבורת של נאסא שוגרה לחלל בפעם ה-39 וזוהי משימתה האחרונה בתחנת החלל הבינלאומית. עם חזרתה לכדור הארץ תושבת המעבורת באופן סופי, צעד נוסף לקראת סיום עידן המעבורת בתוכנית החלל האמריקנית. וזהו איש השלג הסיני ג'ין סונגאו ששבר היום את שיא גינס בשהייה תחת השלג. הסיני הצליח להחזיק מעמד 46 דקות ועוד 7 שניות בדיוק כשהוא קבור עד צוואר במשקע הקפוא. את השיא יוצא הדופן הוא קבע במונגוליה בשעה שהטמפרטורה סביבו הייתה 36 מעלות מתחת לאפס כמובן. כל זאת כשהוא לבוש בבגדים תחתונים בלבד. רק בריאות. נסיים בתחזית מזג האוויר אצלנו. היום היה אביך, הורגשה ירידה ניכרת בטמפרטורות, הגשם יחזור אלינו מחר ויוסיף לרדת גם בימים ראשון ושני. עד כאן העדכון, ערב טוב, שבת שלום לכם. שוב שבת שלום לכם, שוב שבת שלום כנרת. ראית את הסיני הזה בשלג? אני לא מסוגלת לשרוד פה במזגן של האולפן והוא שרד שם. יפה. אוקיי, בסדר. סינים בעלי אפשרויות רבות. אנחנו מארחים את סגן שר החוץ כאורח ראשון בתוכנית. שלום אדוני. אורי, שלום כנרת. אז בוא נדבר רגע על המדיניות הישראלית. האם יש כבר מדיניות ישראלית לאור כל מה שמתרחש באזורנו, או עדיין המתנה היא המדיניות? לא, אני חושב שיש מדיניות ברורה. קודם כל, יש שתי תובנות, אני חושב שכולם צריכים לדעת, שהשינויים המפליגים שקורים כאן באזור, הם לא קשורים לנו, לא קשורים לעניין הפלסטיני מצד אחד. מצד שני, גם במלוא הצניעות צריך להגיד שלנו אין שום השפעה על העניין וגם לא יכולת להשפיע. זה דבר אחד. אז מה אנחנו עושים? אנחנו באמת מתבטאים במשורה, מתבטאים בזהירות, בשיקול דעת. אנחנו בהחלט מביעים רצון. ומביעים תקווה שתקוות של כל העמים באזור באמת יוגשמו בצורה לא אלימה, בצורה שתבטיח זכויות אוניברסליות לכולם מצד אחד. מצד שני, מזהירים, וזה בעיקר תפקיד של הקהילה הבינלאומית, לוודא שלתוך החללים, הוואקומים שנוצרים כאן, לא יזלגו גורמים אסלאמיסטיים, בעיקר מבית המדרש של האייתולות בטהרן, שינצלו את העניין לטובתם. נכון לעכשיו, בואו ניקח את מצרים בתור דוגמה, שם הצבא שולט בפרק הזמן של עד הבחירות. יש איזשהו קשר? אנחנו בקשר עם מישהו, משהו במצרים? כן, יש קשר קבוע, אנחנו בהחלט מגלים סיפוק מכך שהמועצה הצבאית העליונה כיום, שהיא למעשה הגוף שמעל הממשלה, והוא גם הגוף שאמון על תקופת המעבר, המועצה הכריזה שהם מחויבים לכל ההסכמים הבינלאומיים המצרים, כמובן זה כולל גם את ההסכם איתנו, כך שיש קשרים ישירים, יש גם קשרי כלכלה עם מצרים, כמו שאתם יודעים, וכל הדברים נמשכים. יש שגרירות, השגריר פעיל במצרים, השגרירות חזרה לפעול כרגיל, אין שום שינוי. בהחלט, יש שגרירות שם, לא תמיד היא פתוחה, אבל השגריר בהחלט יש לו את כל האמצעים שהוא יכול לפעול גם מביתו, והדבר תלוי כמובן בהערכות המצב
שנעשות במקום על ידי קציני הביטחון שלנו שם לגבי הביטחון האישי, אם אפשר להסתובב, אם אפשר לנוע לכיוון השגרירות, אבל בכל מקרה השגרירות מתפקדת. ומה בטווח הארוך? האם אנחנו יכולים לסמוך שבאמת ההסכם יישאר בינינו לבין מצרים, או שלפי הגורמים שעומדים לעלות לשלטון, יכול להיות שהקשרים עם מצרים יכולים להתנתק? תראי, אני לא חושב שאפשר להתנבא, אבל אפשר להאריך, ואם מותר להאריך, אני חושב שהאינטרס המצרי בכל מצב הוא להמשיך את השלום עם ישראל, מכיוון שהיום, אם אני מנתח מתוך סך הכל של כ-15 מיליארד דולר יצוא מצרי היום, בערך שליש, כ-5 מיליארד קשור לשלום עם ישראל, אם זה יצוא גז לארץ, אם זה בכך שהם נהנים מהטבות מכס שיש לנו עם ארצות הברית, יש מה שנקרא אזורים מיוחדים שאנחנו הקצינו במצרים, ככה שעל המכסה שלנו מול ארצות הברית הם מייצאים עוד כמיליארד וחצי. מעבר לזה, אם אנחנו מוסיפים גם את הסיוע האמריקאי, שגם הוא חלק מהסכם השלום, אני חושב שלמצרים יש בהחלט אינטרס מובהק להמשיך את ההסכם איתנו. אם כבר הזכרת את האמריקאים, אז בוא נדבר קצת על ארצות הברית ועל ההתנהלות שלה לאור מה שקורה במזרח התיכון, ואתה כמי שהיית שגריר בארצות הברית, איך אתה מסביר באמת את ההתנהלות הזו? שמצד אחד, כשהייתה הפיכה במצרים, קלינטון יצאה עם פרצוף זועף, אמרה למובארק בדרך זו או אחרת, תלך, העם לא רוצה אותך, ואילו בלוב שיש טבח עם, אנחנו רואים אותם שומרים קצת על איזשהו איפוק מסוים, וקצת לא אכפת להם יותר מזכויות אדם. תראי כנרת, אנחנו רואים שככל שהמצב, קודם כל כולם הופתעו, כולל בוושינגטון, והם גם כולם מודים בזה. אני חושב שמה שחשוב כרגע באמת זה להסתכל קדימה, והאינטרס פה באמת, יש פה שוב הוכחה לזהות האינטרסים הכמעט מוחלטת בין ישראל לבין אירופה לבין ארצות הברית, כל הקהילה הבינלאומית למעשה, להבטיח א', שתהיה תקופת המעבר כמה שפחות אלימה, כמה שפחות מפריעה לסדר, גם הכלכלי וגם האזרחי. אבל באזור, יש שם כבר אלימות, העם שם נרצח. זאת אומרת שמה שאתה מנסה לבוא ולומר פה, שלמעשה האינטרס באמת של זכויות אדם לא מדבר פה לארצות הברית. יש פה אינטרסים כלכליים שארצות הברית מבקשת לשמור עליהם, ומכהנת גדולה של דמוקרטיה וזכויות אדם, אנחנו מגלים כהנת אחרת למעשה. תראי, אני הייתי אומר, אנחנו צריכים להסתכל כאן יותר על אירופה. הם אלה ש... הם השכנים הכי קרובים ללוב, ולאירופה יש כאן כמה אינטרסים. א', המשך כמובן הספקה של אנרגיה, כן, של נפט מלוב. דבר שני, זה למנוע זרם של פליטים מלוב, מכל אזור צפון אפריקה לאירופה. ודבר שלישי, כמובן, למנוע שם בסיס איסלאמיסטי שיכול גם להפריע מבחינת פעילויות טרור גם באירופה, וגם להפריע את הזרם החופשי של נפט. האירופאים התבטאו, אני חושב שגם מועצת הביטחון, אני רק יכול להביע אכזבה וצער ואפילו תדהמה על כך שמועצת הביטחון לא מצאה עד היום לנקוט את הצעדים כדי להפסיק את רצח העם שנעשה בלוב, וזה עוד פעם ממחיש את הגיחוך ואת הציניות ואת הייתי אומר חוסר התוחלת כאשר מדובר בישראל, או בבניית גן קטן באריאל, או תוספת בנייה של מרפסת במעלה אדומים, כל העולם נזעק, רוב אוטומטי של הערבים נגדנו, מועצת הביטחון, שתפקידה לפי המנדט זה לטפל בשלום וביטחון עולמי, נזעקת, והנה אנחנו רואים כאן באמת... עדיין אין לנו נפט בשבילם. קונטרסט, אולי זה עניין של נפט, אולי עניין של רוב אוטומטי, אבל שוב אני חושב, זה ממחיש לנו, אני חושב כאזרחים, כממשלה, ככל גורם אחראי כאן, להסתכל על המציאות מסביבנו נכוחה, להבין מה האתגרים, מה ההזדמנויות, לא להתרגש יותר מדי, אבל גם לנסות ליזום, ואני חושב שאנחנו צריכים גם ליזום בתחום המדיני. אדוני סגן שר החוץ, אני מוכרח לשאול אותך שאלה אחרונה. התפרסם השבוע שבעקבות ההחלטה של שר החינוך, אתה תורה לשגרירים לבקר במערת המכפלה. זה נכון או שזה סוג של הומור? לא, זה לא הומור בכלל, אבל זה לא נכון, כי זה לא בעקבות תודה של שר החינוך. אנחנו כבר לפני כשנה וחצי הנחינו לעשות את הביקור הזה, ויש כאן, אורי, לא רק אמירה ערכית, כן, של כל, אתה מצפה מכל דיפלומט שמייצג את ישראל, יכיר את מורשת ישראל, אבל יש כאן גם אמירה מקצועית. כל אדם שאמור לייצג
את המציאות המורכבת כאן, ראו שיכיר אותה. וכמו שאנחנו מצפים מהדיפלומטים הישראלים שיכירו את גדר הביטחון ואת גבול הצפון ואת שדרות, שיכירו גם את חברון וגם את מערת המכפלה ואת ירושלים וכל המקומות שרק לא יהיה פקק, אתה יודע, שבמערת המכפלה כל כך הרבה אנשים יטיילו שם.